בוקר טוב, שישי בבוקר, מאגר בצפון, מנסים ככה להעביר את הזמן עד הצהריים. היום אולי הצטרפו אליי שני חבר'ה, שני נערים, שצופים בנו בערוץ ומאוד רצו שניפגש, וחשבתי שהיום זה זמן טוב. אז אני מקווה שיהיה מפגש מוצלח, שהם ייהנו, והכי חשוב שיהיו דגים. אז נעדכן בהמשך. בוא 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 תוציא דג, בוא בוא! בוא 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 בוא! בוקר טוב. טוב. בוא בוא. אבא, מה אני עושה? הכנתי לכם דג. אבא, נשבע מה? לך, תקשיב, זה, אני לא יודע... שלום אדוני. אבא, נעים מאוד. תודה, תודה. אבא, אבא, מה אני עושה? שלום. אני פוגש על זה הקטן שלי. מה שלומך, חמוד? טוב, אתה רואה את המקל הזה? אתה רואה את המקל הזה, אביאל? כן. תוציא את... אליאב, סליחה. תוציא את הפעמון, קודם את הפעמון. תוציא את הפעמון, תן לי. הבאנו ציוד, ליאור. לא חשוב, הכל טוב. כן? עכשיו, בוא שמאלה קצת, שלא ייקח לך לשיחים. אתה מרגיש את הדג? כן. בוא שמאלה אליי, שיצא מפה, שלא יפריע לבוס. יאללה, לאט לאט, תביא אותו. וואו. הוא כבר 5 דקות מחכה לך. באמת? אולי 6, אולי הגזמתי. וואו. מה זה המקום הזה? איזה חתיכה יפה. יפה, איזה חתיכה יפה. איזה פתיחה. חכה, אני ארד למטה, חכה. אל תעשה כלום. והנה, הדג הראשון של אביאל? אליאב. למה אביאל כל הזמן? אליאב, מזל טוב. זה ספתח, זה סימן טוב. אם פתחנו ככה את הבוקר, זה סימן טוב, נכון? כן. אז חכה רגע, אני רק אשחרר. תדע לך, אתה אחד האנשים שיש לו כבוד לדגים. אתה רוצה לתת לו נשיקה או שאני אתן לו? עדיין לא הגעתי. תביא את אבא! אני רואה פינוק פה. למה לא? אני רואה פה פינוק, נכון או לא? תקן אותי אם אני טועה, זה לא פינוק? פינוק, אני לא רוצה לאכול. איזה פינוק, איזה פינוק. יצחק, באת לפנק. אחד כמוך, זה כיף לפנק אותו. לא, בכיף, באהבה. באהבה. אין כמו לפנק. עכשיו אתה אוכל, חביבי. אתה לא יכול להגיד לא! איזה יופי, איזה פינוק של בוקר. הנה החביתה השנייה, ליאור. בוקר טוב! שולם עליכם. עליכם שולם אומרים. מה נשמע? אתה צריך לענות עליכם השולם. בוקר טוב, מה שלומך? נעים מאוד, ליאור. אהלן. אהלן. אהלן רחל, מה שלומך? נסעתי עד קצה העולם. כן, גם אני באתי מרחובות. כן. אני באתי מרחובות. יפה, כן, כן. טוב, זה עדי, הצטרף אלינו הבוקר לדייג, בא עם ההורים שלו, מקווים מאוד שיוציא דג. וזה אליאב, שהצטרף יותר מוקדם היום, וכבר הוציא דג איכשהו הגיע, היה כיפוף יפה, והוציא את הקרפיון הראשון של הבוקר. ואנחנו מחכים עכשיו שעדי יוציא קרפיון, נכון? ונעשה הכל שזה יקרה. אז שיהיה לנו בהצלחה. בהצלחה. עושים לך קפיץ? כן. פיתיון? כן. ובסוף מה שמים? תירס, בארון. לא, בקצה של המקל, למעלה. פעמון. פעמון. נכון? מה? תראה איך אני זורקים. עכשיו תזרוק לשם. לשם? לא, לא, לפה, ישר, ממולך. יפה מאוד. יפה מאוד. יפה מאוד. ככה, המשקולת צריכה להיות למטה, וזה למעלה, מה? תבוא את הקרפיון, יבוא, ככה, ככה, לא, לא, כן, שים את הפעמון. אין בעיה. זה דייג אחר. חכה רגע. בוא נעשה אותו הפוך, שלא יסתבך לך עם החוט. עכשיו תשים. עכשיו, בוא. צריך למתוק? כן, כן. לא, אין מצב. בהצלחה. יאללה, עדי! עדי, תן לו! עדי, תן לו! תוציאי ותגלגל. תוציאו את הבוס שם, שמישהו יוציא את הבוס משם. לא, לא ברח, לא ברח. גלגל, גלגל, אתה מרגיש דג? כן. גלגל, לך ימינה קצת, לך ימינה. רגע, אליאב. עוד. איזה יופי, אני ארד להביא לך אותו, אני ארד להביא לך אותו? לא, לא, כן, תרד. אני ארד להביא לך, חכה רגע, חכה. אל תמשוך. שני לך אותו. אה, זה החגה שלך? כן. יואו! מי האלוף? סתכל! יואו! עדי, האלוף, תן לי כיף.
איזה יופי. עכשיו חכה רגע, חכה רגע. אל תשחרר אותו, אנחנו רוצים לעשות ממנו מתכון. לעשות ממנו מתכון? לאכול אותו אנחנו רוצים. תסתכל, בוא אני אראה לך משהו, בוא אני אראה לך משהו. שנייה, בסדר? תסתכל. אתה רואה אותו? אתה רואה אותו? תסתכל, תסתכל. אתה רואה אותו? כן. הוא לא גדול, נכון? כן. בוא נשחרר אותו שיגדל. מה אתה אומר? שיבוא לך גדול. תקשיב, שיבוא לך גדול פעם, תיקח אותו. כדאי לך. בוא שנתיים תביא אחד כזה. אפשר לשאול את אמא אם אנחנו יכולים אותו? בוא נשאל את אמא, בוא. אמא, אנחנו יכולים אותו? בוא נסמך אותנו בפעם הבאה. לא. נכון, הוא קטן? כן. שיגדל. נכון? איזה יפה, הוא בא לצלם אותו. אמא, בואי נקרא. בואי, תצלמי את הילד איתו. כן, עדי. שנייה. רק תן לו לנגור אותם. שים אותו על האוטו, שים אותו על האוטו. אבל ליאור אומר, והוא צודק שאי אפשר את הדיוק. וואי, קוקו ליאור. איזה יופי. רגע. עכשיו אתה משחרר אותו. כן. יאללה. בוא, תראה קצת למטה, אל תזרוק אותו חזק. רק תזכיר לו. כל הכבוד, עדי. זה בגרות. כל הכבוד. חיכיתי. כל הכבוד. תורה, סבלנות. עדי, הסבלנות משתלמת, נכון? משתלמת. יאללה, זרוק. זרוק לפה? כן. בעדינות. ככה? יואו! ביי ביי. כיף. יאללה, תג, לך תביא לנו את זה. אלוף. כיף רטוב. כל הכבוד. זה של עדי? עדי, רוץ, רוץ, רוץ! רגע, חכה. בוא. הוא לא ברח, עדי, תקשיב מותק. אתה רואה שהוא ברח לעמוד? כן. תוציא את המקל ותלך מיד ימינה ואז תגלגל. לך ימינה, לך ימינה, עוד ימינה. עוד ימינה, עוד ימינה, עוד ימינה. עוד ימינה. תיזהר על המקל. עוד ימינה. יופי, עכשיו תגלגל. תיזהר, תיזהר על המקל השני, תגלגל. לא חשוב, לא קרה כלום. תגלגל. מרגיש? כן. לא חשוב. לא חשוב. לא חשוב. לא חשוב, לא חשוב. אני אביא לך אותו, תגלגל. תותח אתה, תותח. חכה, אני אביא לך אותו, תעצור, תעצור. אמא, עוד אחד. אמא, בוא ניקח אותו. נראה לי שזה אותו אחד מבקודת. לא, תראה, תראה עדי. יותר גדול. יותר גדול. בוא, בוא, חכה, אני אחזיק לך אותו רגע. עצור. איפה הכיף? איפה הכיף שלנו? כיף מה? כיף רטוב. כיף רטוב. אמא, אפשר לקחת אותו, הוא גדול. רואים חבר'ה? ראית? אליה וזה יופי? חבל על הזמן. אפשר לראות אותו לאמא עכשיו? ברור, זה מקל המזל, אתה יודע. זכית בו. כן. יאללה. אמא, בואי ניקח אותו. תקלי, זה גדול. אני חושבת... יפה מאוד. תקשיב, זה חכת מזל. הוא קיבל אותה. כן, חכת מזל. אמרתי לו, היא שלא. אפשר אותו. לא. רגע, חכו, חכו. מה שתחליטו, באמת, אני לא רוצה חס וחלילה להתערב פה. לא, לא, אבל ליאור, הוא עדיין קטן. אם יהיה אחד יותר גדול, שאפשר לאכול. רגע, אל תזוז. אופה. אמא, אפשר... תעשי לנו תמונה, תעשי לנו תמונה. אתה רוצה תמונה? כן, אני רוצה להחזיק. שים את המקל בצד. צלם בקודם עם הטלפון שלו, ולא הצלחתי, לא מצאתי. אפשר להחזיק? אתה מחזיק, תחזיק. עכשיו הוא יקפוץ לך. לא. רגע. חיוך, אבל אמא, בוא ניקח אותו. הוא עושה כלי זה גודל גדול, זה הספיק ל... לא, אתה גומר אותו בביס. כן, לא, אני לא יכולה לנקות אותו, אין מה, יש לו מלא עצמות. היא אמרה שרה, זה לא חכם לקחת אותו. אתה יודע מה הייתה לך הרגשה טובה? מה? אם תשחרר אותו. טוב. איזה יופי. אז יאללה, שחרור. כן. כן, ככה שהוא יקרא לאחר יותר גדול שלו. זה בדיוק, ראית, שחררת את ההוא, קרה לאחר שלו. שחרור. אתה לא חייב, אתה לא חייב, אתה יכול גם לתת לו נשיקה בדרך, אתה לא חייב. יפה. יואו! כיף כפול עכשיו. ביי ביי. כמעט הרגת אותו עם האמת. אלוף.